שלום לכם, אנחנו שמחים להיות איתכם עם קולות של שינוי, התוכנית שמביאה את סיפורם של האנשים שפועלים למען החברה ומנסים לעשות כאן משהו טוב למען כולנו, מצליחים גם. והפעם מתארחת אצלנו ליהי קורין, מייסדת מיזם שמים לב, שפועל בשיתוף עם מיזם איפה דפי, או דפי, תכף תגידי לי, להעלאת המודעות הציבורית לקיום ולפשטות השימוש במכשירי הדפיברילטור, ובמקביל להגביר את נגישותם בשגרה ובחירום. שלום לך. שלום. אז איפה דפי או איפה דפי? איפה דפי? איפה דפי? דפיברילטור. דפיברילטור. בואי נתחיל עם לראות משהו. בואי תראי איתנו. אני ליהי קורין, הקמתי את מיזם שמים לב להעלאת השימוש במכשירי הדפיברילטורים והנגשתם. לפני 3 שנים אבא שלי התמוטט במקום העבודה שלו. מישהו הניח לידו את המכשיר הדפיברילטור ולא חיבר. בעצם עבר יותר מדי זמן. אבא היה 2 שנים עם נזק נוירולוגי, ולפני שנה הוא נפרד מאיתנו. למה הוא לא חובר? זו שאלה שפשוט לא עזבה אותי. הבנתי שיש פה בעיה בתודעה הציבורית שחייבים לעשות עם זה משהו. כבר 2 שנים בתאריך יום הולדת של אבא שלי יש יום העלאת מודעות לשימוש במכשירי הדפיברילטורים. דפיברילטור הוא מכשיר קטן וקל לשימוש, הוא לא יכול לעשות נזק, כל אחד יכול להשתמש בו ולהציל חיים. יש פה 8,000 מקרי מוות מדום לב כל שנה בישראל. החלום שלי זה שכמה שיותר חיים ינצלו. אתם גורמים לזה שאנשים יכירו את המכשירים, אתם גורמים לזה שאנשים לא יפחדו מהם. בזכות המכשיר הזה אני ניצלתי, אני מאוד מודה לך לי. המיזם הזה פשוט מציל חיים. כן, טוב, זה די מסכם, אפשר להגיד שלום, נסתח. הדבר שבולט שם זה התסכול שלך מזה, שהיה שם מכשיר. זה היה חברה, אני מבינה, אנשים רציניים, מלא אנשים מסביב, אינטליגנטים, מוכשרים, ובכל זאת, לא היה מי שידע להפעיל את הדבר הזה, שאת מגדירה כפשוט להפעלה כמו מיקרוגל, ושם המקור של התסכול, זה מה שבעצם היה הטריגר שהניע אותך לעשייה שלך. נכון מאוד, אתם תופסים אותי בימים מאוד מאוד... מרגשים, אני לקראת חתונה, בדיוק אחרי מסיבת רווקות, ופשוט ברגעים הכי הכי שמחים, הכאב הזה מתעצם, כאילו כמעט אבא היה יכול, הסיפור שלנו הוא כמעט, בדיוק כמו שאת אומרת, מישהו הניח את המכשיר, אבל לא חיבר, הוא לא חובר אליו בזמן, ולמעשה אנחנו בעצם יצאנו, אני לקח לי ככה קצת איזשהו פרק זמן, היו אומרים לי דפיברילטור, הייתי מתחילה לבכות, אבל להבין שבעצם, כאילו, לזקק את השאלה למה. למה למעשה כבר היה מכשיר, מישהו הניח לידו, כבר עשה את הפעולה, אבל לא חיבר. כן. אז בואי רגע נעצור שנייה אחורה, וניקח את המכשיר הזה כדי להבין. אני חושבת שהמסר העיקרי שלכם הוא כמה הדבר הזה פשוט לשימוש. נכון. אני שנייה מרימה אותו כאן. אז תסבירי על הדבר הזה כדי שנבין על מה אנחנו מדברים, ואחרי זה נצלול לכל המיזם המדהים שאת מפעילה. בטח. אז באמת זה המכשיר, הוא בכל מיני דגמים שונים, אבל זה בעצם מכשיר הדגמה. פשוט צריך לדעת שלא צריך לדעת. אתה לוחץ על הכפתור, והמכשיר פשוט מתחיל לדבר אליך. בעברית? בעברית, ויש בכל השפות. בודק קצב. לא לגעת בחולה. ממשיכים את התרגול, והוא ממש מנחה שוק מומלץ. בדיוק מה לעשות. פה הוא החליט בעצם, אתה מדביק את המדבקות, ומחכה להוראות שלו. מהחולה. כן, אפשר, אוקיי, אפשר לחבות את זה בינתיים. אין שוק. אז את אומרת שאם יש מכשיר כזה בסביבתי, כל מה שאני צריכה זה להוציא אותו. בלי שעברתי קורס עזרה ראשונה, בלי שאני חובשת מתנדבת, או עברתי ליד כזה אי פעם, ופשוט לוחצת על הכפתור הירוק, וגם ללחוץ על הכפתור הירוק, משהו יכתוב לי שם, וההוראות ניתנות כמו לילד בכיתה ד', והכל מאוד פשוט. אז את ממש ממש צודקת, זה הכי הכי פשוט בעולם, כן רק חשוב לי למסגר את זה נכון. יש אירוע חירום, דבר ראשון קוראים לגורמי הצלה, מתקשרים 101, וזה הדבר הזה, הפעולה הראשונית מיד. אבל בתוך הזמן הזה, עד שהם מגיעים, עד שזה כל אחד, וזה המסר, יכול בידיים שלו, כי הדקה לכאן, דקה לכאן, זה כל כך גורלי לבן אדם, ונזק מוחי יש לנו אחרי 4 דקות, אז הוא יכול להציל חיים. ולכן, בזמן הזה, להתחיל עיסויים, בסדר? עיסויי חזה, זה גם משהו ששווה מאוד לתרגל, ובמקביל להביא את המכשיר. זאת אומרת, אם יש עוד בן אדם... אבל דווקא לעיסויי חזה אני רוצה לדבר איתך, זאת אומרת, לעשות החייאה, לעשות הנשמה, הנשמה בכלל זה משהו שאני מניחה לאנשים, יש רתיעה מזה, ופסה, וקורונה, ו... נכון. אבל גם החייאה, זה משהו שאתה, זה מפחיד. אני אלחץ חזק מדי, אני אגרום נזק. הדבר הזה, את אומרת, מנטרל את שני הדברים האלה, כי הוא קל, פשוט,
כל אחד יכול. תראו, בא ביחד. זה חייב להיות מוצמד גם לעיסויים, ואני לא רוצה להפריד ביניהם. אתה עושה עיסויים, הרי בעצם מה עיסויים עושים? עיסויים מחליפים את תפקוד הלב. אתה בעצם עושה בדיוק את הלב ומשבה. אז כשאתה עושה עיסויים נכונים וחזק, אתה בעצם מצליח לשמר את העברת החמצן למוח. המכשיר הזה עושה ריסט, הוא נותן שוק חשמלי ריסט ללב, ואז הפעילות הלבית יכולה לחזור. זה מה שאנחנו מכירים מהתוכניות טלוויזיה של ה-Clear. נכון, אז אני לא רוצה שידמיינו משהו מפחיד כזה, אלא המכשיר הוא באמת ידידותי, הוא לא יכול לעשות נזק, הוא לא ייתן שוק אם לא צריך, והאחוזים שלו הם הצלחה בטוחה, כאילו בטוחה לזה שהוא לא יעשה נזק. אז שוב, יש גם רפואה, זה לא מדע מדויק, וכמובן יש מקרים של, אתה יודע, אנחנו לא יודעים איך בסוף זה ישפיע, אבל השימוש המהיר במכשיר הזה ביחד עם עיסויים, זה חד משמעית הדבר הכי טוב שבן אדם יכול לעשות. וגם עניין העיסויים, אבל אני מבינה ממך, את מקבלת לזה הכוונה מדויקת. בדיוק, הכוונה, הנחיה, הוא ממש נותן את הקצב, זאת אומרת, ממש להיצמד להכי פשוט, ובאמת צריך לדעת שזה צריך להיות מאוד תרגול, כמו שאנחנו עושים את תרגול ירידה למקלטים, כדי שלא נהיה בשוק, זה בדיוק העניין. בוא נתרגל את הדבר הזה, בוא נתעסק, גם ככה המציאות היא כל כך כאוטית, בוא נתעסק במה שאנחנו כן יכולים לעשות, והעובר אורח יכול באמת לעשות פה משהו. אז עכשיו אנחנו מגיעים בעצם למה אתם עושים. מה עושה העמותה? אני מבינה שיש כאן חיבור בין שני דברים, גם העשייה שלכם להביא למודעות והסברה, וגם האפליקציה. ספרי לנו על פעילותכם. אז באמת אנחנו כמה חברים שהתחלנו את המהלך הזה, אמרנו, אנחנו פשוט מסתערים על הנושא הזה, זה נושא חייבים לעשות איתו משהו, וביחד עם עוד גופים מדהימים שקיבלנו מהם חיבוק אדיר, אם זה מפעל הפיס, מדע, מרכז שלטון מקומי, צהל, מערכת החינוך, יש לי המון גופים, איגוד הקרדיולוגים, ביחד אחדנו לעשות מהלך, קונספט מאוד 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 ממוקד לנושא הזה של הדפי, שכולל קמפיין מאוד גדול, שכולל עמדות הדרכה, זה נכנס כתוכן חובה במערכת החינוך ובצה"ל. זה לא היה תוכן חובה, זה נכנס עכשיו בתוכנית הלימוד. כל ילד, כל מתבגר, מסיים את שנות הלימוד שלו כשהוא פגש את הדבר הזה. בצה"ל זה גם, זה ממש מסגרות חינוך, זה היה כאילו חובה. את אומרת שברמה של סקיל, ירידה למקלטים. בדיוק, כן. סקיל, ירידה למקלטים, זה צריך להיות כמו מטף, אוקיי? לא לתת טופס 4 אם אין את המכשיר הזה. יש לי המון הקבלות שאומרת, זה כל כך, תכניסו את זה. אז מה הדבר הראשון שאתם עושים? זאת אומרת, אתם חבורה של אנשים, אני מניחה שכל אחד בא מהסיפור האישי הכואב שלו. כן. יושבים ואומרים, אוקיי, מה חשוב? אז בעצם אנחנו מנסים לזקק איפה הפער ואיזה פער נכון שאנחנו נפתור. באמת הנושא הזה אפשר להתעסק בהנגשה, אפשר להתעסק בזה שיהיו עוד מכשירים, במודעות, והכל חשוב. אנחנו בעצם כצוות אמרנו, אוקיי, בואו נצא לסקר. נבין איפה הפער, אנשים לא יודעים מה זה, איפה זה, איך להשתמש, באמת, עשינו סקר מדגמי. אז אמרת, לא יודעים מה זה, לא יודעים איך להשתמש, ולא יודעים איפה. נכון. אוקיי. ובאמת כדי לזקק, להיות חדים במה אנחנו רוצים להעביר לקהל, כי אתה יכול די, צריך להיות מאוד ממוקד במסר, גם של הקמפיין וגם של המשימה שלנו, אז הבנו שבעצם הפשטות השימוש, זאת אומרת, אתה לא צריך להיות רופא כדי להציל חיים, על זה אנחנו הולכים ללכת, על להיכנס שם במקום שאנשים מפחדים, נרתעים, לא רוצים לקחת תפקיד רפואי, כשבעצם יש כמה דברים מאוד ספציפיים שעובר אורח יכול לעשות, זה מזרק הפיפן, שיש לו את הכוח באמת להציל חיים, הוא לא צריך להיות רופא. כן. אז שם החלטנו להתמקד, זה בא ביחד גם עם כמובן אחד החברים, אריאל חסידי מקים את אפליקציית איפה דפי שממפה את כל המכשירים. בעצם האפליקציה היחידה שכל אחד יכול למפות איפה המכשיר הכי קרוב אליו, וזה נותן, זאת, אנשים לא יודעים היום איפה לחפש, לאן ללכת. כן. אז גם נושא ההנגשה, גם נושא של מה זה ואיך להשתמש, להכניס את זה חזק לתודעה הציבורית. זאת אומרת, אז יש את האפליקציה שפיתחתם ואת ההסברה והמודעות. איך אתם מפתחים מודעות? יפה, בדיוק מה שאני עושה כאן, זה בכל הזדמנות להשתחל, להעביר את המסר, לייצר עוד הרבה שגרירים וסיפורים אישיים, כי זה שגרירים בפני עצמם, כל בן אדם כזה שניצל והיה הצלות מטורפות. את רואה את הכמות מכשירים שלה, את רואה את המון בניינים שרוכשים, את רואה את הארגונים שבשנתיים שלוש האחרונות הייתה פה עלייה ברכישות של המכשיר, כל דבר כזה מייצר עוד גלגל שלם שכבר מניע את עצמו. ובאמת לייצר כמה שיותר גופים חזקים, הגופים המדהימים שהתגייסו איתנו ועד היום עושים. זאת אומרת, מד"א היום, עד היום עושים את זה כל הזמן. עוד גופים, מפעל הפיס לוקח את זה, זה בתוכנית עבודה שלו, זה כאילו,
להבין שיש פה משהו חשוב. את בזה פול טיים? זאת אומרת, זה עבודתך כרגע? לא, זה לא עבודתי, זה מיזם התנדבותי, שאני, הלב שלי, זה הלב שלי מושקע שם, תרתי משמע. וגם האפליקציה היא ללא מטרות רווח. ללא מטרות רווח. ובכל זאת, מאיפה הכסף? הדברים האלה עולים? ממש בשיניים, ממש מנסים. אני הייתי בארצות הברית בקיץ האחרון גם לנסות להבין מה קורה בעולם בנושא הזה, מה עוד אפשר, אנחנו לא הראשונים. זה נושא שהוא אקוטי והוא קריטי גם בעוד מדינות, ולנסות להביא עוד אנשים שזה מעניין אותם, שזה מתיישב להם על המטרות שלהם, ואפשר ביחד לקדם את זה, כי הוא פשוט, הוא נושא תמיד רלוונטי. כן. כמה מכשירים כאלה פזורים בארץ בימינו? אנחנו מעריכים שכבר, שוב, מדברים על אזור ה-30,000 מכשירים, אני מניחה שכבר אנחנו יותר ב-35, יותר לכיוון ה-40, ממש. זה כל שנה את ראית את קצב הגדילה בעקבות המיזם הזה שיצר הד תקשורתי ותודעתי גדול, את רואה את כמות המכשירים שעולה, כאילו כבר היה זמנים שכבר לא היה מכשירים. היה פה בעיות הספקה, אמרתי, מעולה. עוד איזה סגנון. וכולם ממופים באפליקציה? עובדים על זה, נושא המיפוי, בסוף זה מיפוי חברתי, לגמרי. זה משהו שממש כל מי שקונה, מקבל הנחיה, בודקים אותו אם הוא, אם הוא הכניס את זה לאפליקציה, ובתקווה מגדילים את המספר. וכל שנה בעצם, גם השנה עמד אחד מהפעילויות שהם עשו השנה, זה לעודד את כל המתנדבים שלהם למפות מכשירים. זה מה שהפך להיות כמו איזה משחק כזה, כן. זה למפות מכשירים, זה איך סימה. משיגים? זאת אומרת, לו אני חברת ועד בית בבניין, ואני רוצה שיהיה לי דפיברילטור כזה בבניין? מאוד מאוד פשוט, את רושמת באינטרנט, יקפצו לך כל מי שמתעסק עם מכירות מכשירים. אנחנו זה מכירה או שזה אפשר דרך מדע לקבל? לא, קודם כל זה מכירה. אני, ביחד עם מהלך שעשינו עם מרכז שלטון מקומי, בעצם תמרצנו רשויות ועדים ועדי עובדים. הגענו לכל גוף אפשרי במדינה הזאת כדי לעודד עוד ואוצ'רים, עוד רכישה. אז אני יכולה לשנות פשוט לעירייה בעיר שבה אני גרה? לגמרי, והרבה מאוד מהעיריות הבינו שהן חייבות, חייבות, חייבות מהר לצמצם פה את הפער למי שהיה, ולעזור לתמרץ תושבים לקנות, ואני מאמינה שזה צריך להיות ביחד. זאת אומרת, זה תמרוץ, ואוצ'ר כזה או אחר, זה טוב, בסוף... מה העלות של דבר כזה אם אני קונה כאדם פרטי? פלוס מינוס 3,000 שקלים, אבל אם מתחלקים בזה, כן, ועדים המטרה שזה באמת יהיה, שכל אחד יוכל להצליח להגיע אליו, ולראות איך מקומות שלא מצליחים, עוזרים להם. זאת אומרת, איך אנחנו עושים מודלים כאלה של לאמץ בניינים, לעשות דברים ביחד שיגדילו את המספר. כן, זה צריכה פרטית. כן. לגבי בעלי עסקים, יש להבנתי חוק שמחייב, מה אומר החוק בעצם? בדיוק. אחד המהלכים שעשינו פה ובאנו פה לכנסת לא פעם, זה באמת, יש חוק הדפיברילטורים, אבל צריך לעשות תיקון לחקיקה הקיימת. זה גם היה עוד ערוץ בפעולות שעשינו. ואני מאוד מקווה שעוד, יקחו את זה עוד צעד קדימה. זאת אומרת, היה תיקון לחוק הקיים, יש חוק שמחייב הצבא במקומות מעל 500 איש. הדבר הזה צריך עוד תוקף, צריך עוד לראות שאנחנו מייצרים פיקוח על זה, כי בסוף חוק ללא פיקוח, שום כן, בקרה הזה, זה לא עוזר. זה לא עוזר. בואי נראה באמת, יש לנו קטע מהדיון בוועדת הבריאות לפני שנתיים. מי שיושב כאן, שיכניס לו טוב טוב לראש, שהחל ממחר הולך להיות יום שנתי עד שלא נצטרך ימים כאלה יותר. נושא הדפיברילטור כאן, כמו שדובר ודיברו לפניי ועוד ידברו אחריי, הוא נושא שפוגש את כל הגילאים, מספרים מטורפים, ובניגוד להמון דברים, יש הרבה עוולות בחברה, אבל בניגוד להרבה דברים כאן, אנחנו יכולים באמת להציל חיים. כל מי שיושב כאן חייב לדעת שהוא לא צריך לדעת. וחייב לדעת שאם בן אדם מתמוטט לידו, הוא יכול להציל לו את החיים. זה באמת באמת האחריות שלנו, ואני חושבת שזה המפנה של כל המהלך הזה. ההבנה שזה לא חונה בגורמי הרפואה רק, הם עושים את עבודתם נאמנה והם מדהימים, אבל האחריות החברתית על הנושא הזה של דום לב הוא אצלנו. אוקיי? כן, מרגש לראות אותה. אני חייבת להגיד לך שאת פרזנטורית מעולה לדבר הזה, ממש עושה לי חשק לקנות לי כזה הביתה. חייבת. חייבת. וכל מי ששומע אותנו פה. הצלחתם בדיונו? את מה שרצית, את המטרות ששמת לך, חיסק? קודם כל, גם כאן קיבלנו באמת קרקע מדהימה וצוות שעבד איתנו לעשות את התיקון לחקיקה. ראיתי כמה יש אנשים שמבינים שזה בוער בהם. אנחנו מגייסים שותפים גם בצבא, גם בכנסת, גם כשאנשים מתחלפים, פשוט מבינים שהנושא הזה הוא תמיד רלוונטי והוא פשוט חשוב, אין פה מה, זה חייב להיות מקודם. צריך לעשות ימי מודעות כאלה עד שלא נצטרך, זה פשוט צריך להיות
כן. מוטמע בחברה. יש לך סיפורים אישיים שאת מכירה מאנשים שאמרו לך, תקשיבי, הדבר הזה הציל לי את החיים? ברור. ראינו פה את הכתבה מקודם. כן. אפילו קרוב משפחה שלי, שזה היה מטורף איך עמדה חדשה שהוקמה בעקבות המהלך שלנו, בעצם מד"א ומפעל הפיס הקימו בפארק הלאומי, הצילה אמת אמת את החיים של בנם שהוא קרוב משפחה רחוק. זה היה סיפור מטורף. עוד סיפור של אלברטו שגם פורסם, שזה היה ממש אחרי הרעיון הראשון בוויינט, החיילת שלי ובן זוגה שמעו את המסר, הוא זכה רק כמה זה פשוט ומהר להביא את המכשיר, כמה ימים אחר כך מישהו התמוטט במקום העבודה שלו, וכשהמוקדנית כבר אמרה להעביד, כבר המכשיר היה לידו. הוא חסך בעצם 2-3 דקות. קריטיות. זה הבדל בין נזק מוחי, ונזק מוחי זה נורא, לבין בן אדם שחוזר לתפקוד כאילו לא היה ומקבל את החיים במתנה. מה המצב שלנו יחסית לעולם מבחינת החקיקה של לא מספיק טוב. לא מספיק טוב. יש עוד הרבה לאן ללכת. יש עוד מדינות שעוד יותר זה מוטמע שם, עוד יותר מחייבות, עוד אכיפה. אני הסתכלתי, באמת הייתי 4 חודשים שם בבוסטון כדי להבין עוד מה עוד קיים, ואני חושבת שמדינת ישראל חייבת לשים את זה, כי זה פשוט קל. זה קל להרוויח פה מהלך נכון. כן, יש את הסיפור המפורסם על הכדורגלן הדני, קריסטיאן אריקסון, שדפיברילטור כזה הציל את חייו. כן, כן, בכל דבר כזה, כל אירוע כזה, אני מנסה לייצר קשר עם המועדון, עם הזה, כדי לחזק אותם ולרתום אותם להיות שגרים של הדבר הזה, כי בסוף מי שמבין כמה זה היה עניין של דקות יכול להעביר את המסר, ואנשים צריכים להבין, כאילו, מה שבשליטתנו, בוא נעשה הכי טוב. כן. זה נשמע כאילו נורא קל וטוב ופשוט, ויש בכל זאת כאלה שמתנגדים, מי ששם מקלות בגלגלים, איזה שהם חסמים, אתגרים? תראה, אני חושבת שיש לכולנו רתיעה קודם כל תגובה בזמן לחץ, קל לדבר מהצד, קל בדיעבד, ובסוף האזורי הנוחות, באמת אמת, אתה לפעמים קופה, ואני לא לוקחת את זה, זה כן. לתפקד, זה פשוט מטורף. לא, אני מתכוונת, האם יש מקומות שבהם את מגיעה לוועדה כזו, או מגיעה לאיזושהי עשייה, ואנשים אומרים לך, לא. תגיד, תמיד יש נושאים דחופים יותר. תמיד יש הכספים צריכים ללכת למקום אחר, תמיד יש נושא דחוף יותר, תמיד לא עכשיו. אבל אני חושבת שיחסית זה קונצנזוס, והלוואי ועוד אנשים חזקים יגידו לי, אנחנו פה צועדים ביחד עוד צעד, ועשינו כבר התקדמות. אני רוצה להיות אופטימית. אני רוצה להגיד שעוד כמה שנים מהיום כבר לא נצטרך עם מודעות כאלה. תשאלי ילד בכיתה ד' בצופים, הוא כבר ידע שהוא יכול והוא יתאמן על המכשיר. אני כאילו רוצה כן. להיות שם, כי זה באמת יכול להיות. אני חושבת שזה לא מטרה איפשהו למעלה. זה כן. מה שאפשר להשיג. יש איזו סוגיה הלכתית אולי? או שזה פיקוח נפש ודוחה שבת? מותר להפעיל ב חד משמעית. מותר לשבור נגיעה? כל הרבנים וכל הזה, אני, את יודעת, אני אפילו לא הלכתי בכלל למקומות האלה, כי זה אמת, לא, אבל האם זו סוגיה שנדרשתם לה? זאת אומרת, לקבל איזשהו הכשר על זה שמותר להפעיל את זה בשבת? לא, אף פעם לא עלה נושא כזה, ואני בטוחה, בטוחה, בטוחה שכל האנשים החכמים שאיתנו ידעו להגיד שזה אין פה שאלה בכלל. כן, יכול להיות, אבל את יודעת, ברגע האמת זה יכול להיות איזשהו חסם של אולי אסור. תראי, אם כבר אולי זה שאת יודעת, איך בודקים, איפה, אפליקציות, טלפונים, זה, אבל אני חושבת שגם את זה שווה להנחות. שווה להנחות, נכון, זה שמצבי חירום, לא להתבלבל, בדיוק. והדקות הן קריטיות, זה אפילו צריך להיות אוטומט, וגם את זה צריך לתרגל. גם בשבת, לתרגל את זה. זאת אומרת, איך אנחנו במצב שאנחנו לא משתמשים באוכלוסייה שלא משתמשת, מה שכן עשינו זה להתאים את התכנים לכלל האוכלוסייה, בכל השפות, את יודעת, בין אם זה דמות ייצוגית שמתאימה לחברה כזאת או אחרת. זה פשוט נושא ששייך לכולם ורלוונטי לכולם, וששום אוכלוסייה לא תוכל לא לראות את התוכן הזה, כי זה פוגע בה או לא מותאם לה. כן. על כמה אירועים כאלה אנחנו מדברים בשנה? אירועים לבביים שדפיברילטור כזה יכול להציל? יש באזור המספר ככה מפתח שאנחנו מדברים, זה באזור 10,000 מקרי מוות מדום לב בשנה, שהוא בעיות לבביות, יש להם איזשהו כן, מוות זה מקרי קצה, אבל מקרים כן. שבהם נשארים עם פגיעה. אני חושבת שאנחנו באמת אחת לשבוע, שבועיים, שלוש, מה שמתפרסם, מתפרסם, אבל שומעים ידיעה על ההוא בחדר כושר, על זה בצבא, על בן אדם ספורטאי, זאת אומרת, זה נושא שכל הזמן, ואני מקבלת את זה בדחיפה בוואטסאפים של תראי מה זה, תראי זה, הנה זה הציל, הנה ילדה, הנה מלחמה, בעיה לבבית, דום לב, כי בסוף יש איזשהו גוף נפש, יש פה איזשהו חיבור, זאת אומרת, זה רלוונטי תמיד, וזה קורה כל הזמן.
אין גם אף אחד לא חסין. אתה לא יודע. זה נכון. מה שלום אבא שלך היום? מה המצב שלו? הוא... בואי רגע, אני מדבר, זאת אומרת, אנחנו, הוא לקה באירוע לבבי, והזמן שם, השעון דפק, ובעצם היו שם כמה דקות קריטיות שהובילו אותו למצב. כן. אז אבא בעצם, הוא לא איתנו היום, בעצם הוא נפרד מאיתנו לפני שנתיים, זאת אומרת, היה דום לב, הוא שנתיים היה במצב שאי אפשר היה להגדיר אותו תקשורת, כי נזק מוחי זה הדבר הכי נורא שאפשר לתאר, זאת אומרת, בן אדם, הלב עובד, אבל אין משהו שאפשר להגדיר תקשורת, אני לא מאחלת את זה לאף אחד, וזה באמת על הדקות, זאת אומרת, הנס והטרגדיה הם לפעמים בשבריר שבריר של זמן שיכול להיות גורלי. אז אבא באמת היה שנתיים בלי יכולת לתקשר איתנו, ועברנו עם זה דרך הכאב, ואני מרגישה שלקח לי זמן לתעל את זה למהלך הזה, והוא ממש חודש לפני המיזם נפרד מאיתנו, אני בשבעה, מה שעשיתי זה ללמד את כל מי שבא אליי לשבעה איך להשתמש במכשיר. הייתי מעבירה הדרכות בזה, כי זה הייתה התרופה האמיתית שלי, לא לשבת ורק להתאבל על זה שהוא לא איתנו, אלא בואו נעשה עם זה משהו מועיל לעולם. זה התרופה הפרטית כן, שלי. כן, התרפיה שלך. יש לך אחים? כן. אחיות? אח. מדהים שהיה איתנו במיזם. ברור. הוא הוביל את חלקו, הוביל את... כל תחום השטח, הייתה פה פריסה ארצית מאוד גדולה. והמחשבה היא להישאר רק עם הדפיברילטור, או אולי אחרי שכבר פיצחתם איזושהי פלטפורמה, לקחת את זה למכשירים מצילי חיים אחרים, או חד משמעית, חד משמעית, אני חושבת ששוב, אני מזקקת את זה לדברים שעובר אורח, בן אדם רנדומלי יכול להציל חיים, וזה גם הפיפן, בימינו חוסם עורקים גם הפך להיות מאוד רלוונטי, אבל זה הדברים, יש כמה... לא המון, אבל סט שיכול לחנות במרחב הציבורי, כדי שכל בן אדם זה חייב להיות בסקילס שלו, וזה לא קשור לעולמות הרפואה, זה קשור באמת, כמו שאמרתי, אחריות החברתית, עובר אורח, כולנו, כל גיל. כן. אז בהם אני רוצה להתמקד, כי זה סקטור ספציפי בתוך, שוב, רפואה במרחב הציבורי, או בריאות הציבור במרחב. כן. למדתי תכנון ערים גם, ועכשיו... שהכל מתחבר. כן. תקשיבי, אני רוצה שננצל את הזמן שנותר לנו כדי... לעשות פה הדרכה ממש, ממש שהצופים יצאו עם תחושת מסוגלות וידיעה בדיוק מה עושים. אז בואי... שאני אדגים עליי? בואי נעשה את זה. אני לא יודעת מה זה דורש, אז... שום דבר, אבל בסדר גמור, אנחנו נעשה ככה, רק נראה באמת... ממש אחד-אחד, יש עוד משהו מהערכה שצריך, או שזה מספיק לנו? לא, זה מספיק לצורך ההדגמה. אז בעצם יש פה את הפדים. בפדים יש ממש תמונה שמסמנת איפה אנחנו מדביקים אותם. אוקיי? בן אדם, בואו ככה שנייה ניכנס לסיטואציה, בן אדם מתמוטט, לא יודעים מה זה, לא... זה לפני שמדליקים את המכשיר? כן, כן. או שהדבקת מדבקות? ההדבקה לפני שמדליקים, אבל באמת בן אדם מתמוטט, אנחנו עוד לא יודעים מה קורה, יכול להיות שהוא סתם מתעלף, יכול להיות, אבל אני אומרת, אין מניעה מלחבר. בואו נביא את המכשיר, מהר נקרא לגורמי הצלה, מיד נרים טלפון 101. זאת אומרת, לפני הכל, קודם כל 101, מד"א. לגמרי. מיד. ותוך כדי זה, אם יש עוד מישהו באזור, תביא מהר מכשיר. בן אדם, צורך העניין, לא הצלחנו לייצר איתו איזושהי תקשורת, וזה גם לא משנה, את יודעת, אומרים, לבדוק, דובק, זה, נשימה, לא משנה. מהר, מהר להדביק את זה לפי איך שהפדים פה איך מראים. איך את יודעת לזהות אבל שזה אירוע לבבי ולא, לא יודעת, עיבוד הכרה? אני לא צריכה לזהות, המעולה, אל תזהי. תביא מהר את המכשיר, לא יכול לעשות נזק, הרי המכשיר תחברי אותו, הוא לא יעשה נזק, אז מה אכפת לך מלחבר? אם בזמן הזה בן אדם חזר... זאת אומרת, אני לא צריכה להבחן אם זה אירוע לבבי, יתעלף או לא יודעת מה. אני לא צריכה להבחן, אז אני אומרים, נשימה, דופק, אני בונה על זה שאנשים לפעמים ברגע של לחץ גם לא יודעים לא לזהות דופק ולא בדיוק ידעו לזהות נשימה, אני אומרת, מיד תביאו. זאת אומרת, גורמי הצלה, הם גם מנחים אותך, הם גם יעזרו להבין, להנחות טלפונית, אבל ביחד לא לוותר על זה שמהר להביא את המכשיר. אוקיי. ולדעת איפה הוא. לדעת בכל אזור, זאת אומרת, אני בבית, אני במרחב העבודה שלי, איפה המכשיר הקרוב? צריך פשוט לשים את זה, הוא לא זז הרי. אז להדביק את המדבקות כמו שמראים פה בתמונה, להדליק את המכשיר, כמו שהראינו פה במכשיר דמה הזה, יש פה כפתור ירוק, שיכול באמת להנחות אותנו. מודה קצב. לא לגעת בחולה. שוק מומלץ. יפה. טוען. הוא טוען והוא מנחה אותי בדיוק איפה ללחוץ. להתרחק מהחולה. תן שוק. הנה, הוא מהבהב את הכפתור. על הכפתור הכתום עכשיו. שוק ניתן.
התחיל החייאת לב ריאות. יפה, פה הוא נושא מבדיק את הקצב. אז אם אני צריכה לסכם את מה שיש לנו עד עכשיו, קודם כל הדבקה, זאת אומרת, מסירים את הצלופן מאחור, נכון. מדביקים לפי החיצים, נכון. לוחצים על הכפתור הירוק ומחכים להוראות. בדיוק. וכמובן, גורמי הצלה, כבר עשינו קודם, לגמרי. עכשיו, וממה שאני מבינה מהדברים שלך, אם הטיפול הנחוץ אינו שוק חשמלי, הוא ידע לזהות את זה? לגמרי. ופשוט יגיד לך... לא ייתן. לא ייתן. אנחנו... אז שוב, מדבקות, כפתור ירוק, ולעקוב אחר האורות. מתקשרים, מדביקים ומקשיבים. אוקיי. זה בדיוק העניין. אנחנו כרגע מנסים לעבוד באמת על העניין שלי. יש עוד משהו בתחום של ההכשרה שאפשר עוד פה לעזור, לעזור לחלק הזה, להיות כמה שיותר פשוט, כמה שיותר אינטואיטיבי, להתנסות. אני היום מסתובבת עם המכשיר הדגמה הזה, שאנשים ייגעו ביד, יראו שזה לא מפחיד, יעשו את הלחיצה הזאת, כי מה שאנחנו מתרגלים נכנס לנו כבר כסקילס. כן. אמרת 3,000 שקל, עכשיו אני תוהה האם זה חד פעמי. זאת אומרת, אחרי שהשתמשתי בזה פעם אחת, צריך להחליף את המדבקות? צריך להחליף את המדבקות, העלות שלהם היא מאוד מאוד שולית, גם בסוף, אם הם הוחלפו למטרה הנכונה, אז אתה גם הרבה פעמים מקבל אותם. זאת אומרת, המטרה היא, אין פה זה, והמכשיר הוא גם, יש לו בטריה, הוא בודק תוקף, לא ניכנס למפרטים הטכניים, אבל הוא אמור להחזיק להרבה מאוד שנים, ואגב, גם צריך לתקף, לראות שיש עליו מדבקת אחריות, לראות מתי הפעם האחרונה בדקו אותו. זה גם אחד מהדברים שהפיקוח פה יכול לעזור. זאת אומרת, אתה מפזר מכשירים במרחב הציבורי, צריך להיות אחראי עליהם. כן. זה נושא שלם. ואז באיזה תדירות באים לבדוק שזה תקין? אז אנחנו אומרים, אתה צריך תדירות כל שנה, כל זה לייצר איזשהו מנגנון של בדיקת מכשיר רציפה. שוב, היום החוק לא מחייב על דברים כאלה, אז... כל חברה ומה שהיא מוכרת, ואז היא מבטיחה שהיא באה לבדוק, מכשירים שמוצבים במרחב הציבורי מנותרים על ידי מד"א, והם בודקים אותם לעתים תכופות, אבל זה גם נושא ששוב, חייבים להגן לו תול מסוים, איך נכון להתנהל, אכיפה נכונה, וכמו מעליות, בודקים מעליות, נכון? יש לזה כבר, זה חייב להיות אחרת את הרשלנות, כאילו. כן. אז זה, ככה צריך להתייחס לזה. כן. הזכרנו את אריקסן הכדורגלן, לנו פה בארץ היה מקרה קצת הפוך עם מפקד חטיבת הנחל שרון אסמן, ששם לא היה דפיברילטור, הסיפור היה נגמר אחרת. מה הסיפור שם? קודם כל, אשתו היא גם שותפה לדבר הזה, ובאמת יצא לנו ככה לדבר לא מעט, אבל כמו שרואים, אף אחד לא חסין. בן אדם היה בחדר כושר, בצבא, באמצע אימון, זאת אומרת, הסיפור כמובן שלהם ומה ששרון תרצה לדבר עליו, אבל מה שאני זוכרת, הפרטים שפורסמו, ממש היה התמוטט, וקצת התמהמהות, איפשהו לא היה. את יודעת, עוד דקה, בן אדם חושב, אופ, סברו 4 דקות, ואתה בטרגדיה של משפחה שלמה שחרב עליה עולמה. זאת אומרת, גם כאן, מה שאם אני צריכה לזקק, אף אחד לא חסין, בואו נעשה את מה שאפשר, בואו נתמקד במה שכן אפשר, מה שבשליטתנו, וממש לקחת את הדבר הזה בשתי ידיים. מה אכפת לכם? תעשו, תלמדו. אני, מלא חברים שלי ארגנו הדרכות. אומרים, יאללה, בטח, אנחנו עושים את זה, אחת לשנה, כאילו, מה הסיפור? מה הסיפור? אפשר לשאול אותך, מה הדיי ג'וב שלך? היום אני עובדת בחברת מודיעין. סיפרתי ככה, חזרתי שבוע לפני המלחמה לארץ, אחרי כמה חודשים בבוסטון. ובאמת אני מאז בצו 8, הייתי 4 חודשים, והתגלגלתי גם לאיזשהו תפקיד. כן. יש לך איזושהי מחשבה לקחת את העשייה הזאת שלך קדימה? אני לא יודעת, בילית פה בוועדות בכנסת. אני לא יודעת, קידום... כן. מה התוכניות שלך לעתיד עם כל האנרגיה הזאת וה-doing good הזה? אוגרת כוחות לסיבוב הבא. אוגרת כוחות, לא יודעת, לעשות משהו שאני ממש את עצמי, שאני מרגישה שכשאתה עושה משהו נכון, זה מטורף, זה מייצר כוח פנימי, ואני אומרת, באמת לא בקלישה. אני מסתובבת כאן ואת רואה, התשוקה שלי כבר, היא כאילו אני עושה את זה, כאילו הדברים קרו אתמול. אולי פוליטיקה? We need people like you. את יודעת, אתה צריך להיות חסין. בעולם שלנו להיות בפוליטיקה, אתה צריך חור של פיל, ואני בחורה רגישה, אז זה בעיה. אבל אני כן אמצא את הערוץ שלי עדיין לעשות טוב, כי כשאני עושה משהו נכון, אני מרגישה שאין מחסומים, אין קירות. את יודעת, בכמה קירות היינו פה, בכמה טירוף לגרום לדבר הזה לקרות. בעולם שלי זה היה הצלחה מאוד מאוד גדולה, וזה היה לא פשוט לרתום גופים, להכניס כסף לפה, לעשות קמפיין, לשים את זה על סדר היום הציבורי, לגרום לאנשים, כולם פה קיבלו טלפונים, כאילו הרגשתי שכשיש לי משהו נכון, אני יודעת שזה נכון, אני צודקת. תחושת צדק היא מנוע רציני. איפה את רואה את עצמך עוד 10 שנים?
מובילה משהו כזה שיושב בוער בי על איזשהו משהו נכון. ואגב, בתחום הזה אנחנו לוקחים את זה לשלב השני, בתחום של הכשרות, רוצים לראות איך מייעלים את השיטה, איך במקומות שאי אפשר להגיע, נגיד פריפריה, גם גיאוגרפית, גם סוציו-אקונומית, שלא תמיד יש להם מכשירים, איך מגיעים אליהם עם הדרכות, עם דברים מותאמים, עם איך הטכנולוגיה יכולה לעזור לנו פה להנגיש את הידע הזה, הוא לא צריך להיות רק ב... כן, יש לנו את כל הכלים מכל בחינה אפשרית כדי לשפר את הדברים האלה. נכון. לי קורין, את מהממת, ואיזה כיף להכיר אותך ואנשים כמוך באופן כללי. תשקילי את העניין הזה של פוליטיקה, אנחנו באמת צריכים. תודה לך על כל מה שאת עושה. תודה. ותודה גם לכם, אנחנו סיימנו, תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים לצפות בנו בפלטפורמות הדיגיטליות שלנו, חפשו קולות של שינוי בערוץ כנסת, אנחנו ניפגש כאן שוב בקרוב, להתראות.